הפועל תל אביב, היא נפרדה מליגת המשנה עם משחק חוץ נגד ביתר תל אביב רמלה. ניכר היה שהראש של האדומים כבר בהכנות לעונה הבאה, 8 דקות מהפתיחה, יוג'ין אנסה אלה את ביתר ליתרון. דקה 41 מאור ג'רסי כבר כבש את השער השני שקבע את תוצאת המשחק, 2-0 לביתר תל אביב רמלה. אלופת הלאומית סיימה את העונה עם הפסד שישי.